אותו? הנה, הנה! הנה, אבל לא רואים אותו. הנה הוא! בוא ניתן לו דף. תיזהר מהברווזון המכוער. איפה? מאחוריך גל, שהוא לא יקר אותך. אוי, תיזהר, הוא יכול לתקור, אביב. כן. אביב, תיזהר אביב הוא ממנו. יכול לתקוף, הוא נראה לי רשע. אביב! אביב, תיזהר! אביב, תיזהר! תצלם את הצו, הנה! עוד אחד! לא, זה אבן. שהוא לא יזרוק לנו. הנה הצו, הנה הוא שם, ליד הברווז האחרון. אביב. היי, התרמיל שלא ייפול למים, השתגעתם? קח את התרמיל. הנה אביב. שים אותו למעלה. הנה הוא, הוא צלל לנו. אביב, הנה, הצו. הנה, אני רואה אותו ממש. הנה הוא. הנה, אתה רואה את הראש שלו? הנה. הנה, כן. על הכחול. אוי. אישה. ענפה. וואו. היא אוכלת דקה. אוי. אמא, היא אוכלת דקה? בוא ננסה. וואו, אביב! תצלם אותה. אביב. וואו. זה רק מגיע לשם. וואי, הם רבים, אביב תראה, הוא מושך לו את הזנב. הם רבים. גל, תראה איך הם רבים. הם רבים. איפה? לא, אל תריבו. מה זה? שקית פלסטיק. כן, זה לא טוב. איזה אידיוט. מי ששם את זה. מה זה? דבורה. נשים פינה. חייבים לחפש. בוא נלך לשם.